בעזרת השם נמשיך את הסיפור של הקפצן החרש. נסכם בקצרה מה שדיברנו עד עכשיו, כדי שמי שלא מכיר את הסיפור יוכל להיכנס לתוך המהלך של הסיפור. וכמו כמו שדיברנו בעבר, הסיפורי מעשיות שרבנו סיפר, זה הכל רמזים ומשלים לעניינים מאוד מאוד עמוקים, שבכל מילה, בכל נושא, רבנו למעשה רומז לנו על סודות ועל חוכמות מאוד עמוקות איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ובפרט בסיפור הזה שאנחנו לומדים, שזה נקרא מעשה מהקפצן החרש. והקפצן החרש סיפר שיש לו חיים טובים, מה שאין לאף אחד חיים כאלה טובים. ואז הוא אמר, אני אביא לכם ראיה, שהחיים הטובים שלי הם חיים יותר טובים משל כולם. והוא מספר, וכל זה עכשיו הוא מספר סיפור, כדי להביא ראיה שהחיים הטובים שלו הם חיים הרבה יותר טובים משל כולם. והוא מספר שהייתה מדינה של עשירות גדולה, וכל אחד במדינה הזאת היה לו אוצרות גדולים, ויום אחד העשירים הגדולים של המדינה, יחד עם הקפצן החרש, כל אחד סיפר איזה חיים טובים יש לו מהאוצרות שלו. ואמר להם, לעשירים הגדולים האלה, אמר הקפצן החרש, בואו נראה, אם יש לכם כאלה חיים טובים, בואו נראה אם תוכלו לעזור למדינה. שיש מדינה, ואז הוא מספר להם את הבעיה שיש במדינה מסוימת, שהיה שם הגן, והגן היה נותן את כל הפירות הכי טובים בעולם, את כל הברכות שיש בעולם, הכל זה היה מהגן הזה. והגנני, שזה הגנן של הגן, נעלם. ועכשיו הגן הזה הולך ונפסד, כי אין מי שיטפל בו, ורק חיים מהספיחין. ואמר להם הקפצן החרש, בואו נראה אם אתם יכולים לעזור למדינה הזאת שנאבד שם הגנני. ואז הם הלכו יחד איתו, העשירים הגדולים הלכו איתו יחד למדינה, ורק הם התקרבו למדינה, אז הרגישו איך שגם אצלהם מתקלקל הטעם, הריח והמראה, שכל הטעמים שהם אוכלים, אז אין להם, זה טעמים של נבלה רבנו אומר, וכל הריחות זה ריחות מאוד לא טובים, ומראות, אז הם כבר מתחילים לאבד את הראייה שלהם, וזה כל זה היה לפני שהם הגיעו למדינה. אבל ברגע שהם הגיעו, אמר להם, אם כל זה יתקלקל אצלכם עוד לפני שהגעתם למדינה, מה יהיה בשעה שתגיעו למדינה? ואז כל שכן שלא תוכלו, לא רק שלא תוכלו לעזור למדינה, אתם בעצמכם תצטרכו עזרה. ואז הם ראו שבאמת הם לא יכולים לעזור למדינה, אז הוא מספר הקפצן החרש, ונתתי להם, לעשירים האלה, את הלחם שלי ואת המים שלי, ומיד הכל חזר להיות מתוקן אצלהם. שעל ידי הלחם והמים של הקפצן החרש, מתקנים את הכל. אז זה חזר להם הטעם, הריח והמראה, ועכשיו הם הלכו, הוא הלך לתקן את המדינה. כשהוא הגיע למדינה, אז הוא שאל את בני המדינה, מה קרה עם הגנני? אמרו לו, הגנני נעלם, אנחנו לא יודעים. עד כאן הגענו, עד הקטע הזה אנחנו הגענו בשבועות האחרונים. נזכיר בקצרה על מה הדברים מרמזים. המדינה שהגנני מרמז, שהגנני נעלם בה, זה מרמז על זמן הגלות. שבזמן שיש את בית המקדש, יש גן מופלא ויש גנן שעובד את הגן הזה ונותן לעם ישראל את כל הברכות ואת כל ההשפעות. והברכות והשפע שהגן הזה נותן, שזה נקרא בחינות רוחניות, וממילא זה גם משפיע על הגשמיות, זה זמן בית המקדש. והגנן שעובד בגן הזה, זה נקרא הצדיק, שהוא נמצא, ואז הוא יכול להמשיך את כל השפע הזה בכוח בית המקדש. הזכרנו בשבוע שעבר שהמשל הזה, על הגן ועל הגנני, מובא בזוהר הקדוש בפרשת תרומה, בדף קופסא מרחב, הזוהר מביא מילה במילה את כל סיפור הגן והגנני שנעלם. וזה מובא בעוד מקום, גם בעץ חיים של רבנו אריה הקדוש, בשער למדלד, רבנו אריה הקדוש גם מציין את כל סיפור הגן והגנני. וגם הזוהר וגם רבנו אריה הקדוש אומרים שעניין הגן זה זמן בית המקדש, עניין שהגנני נעלם זה זמן החורבן. בחורבן בית המקדש, עם ישראל יצא לגלות כידוע, השנה אנחנו נהיה
כנראה כבר לא שנה אנחנו כבר לא נצום בתשעה באב. זה עוד לא הודיעו את זה, עוד לא הודיעו את זה רשמית, אבל בשרת השם אנחנו כנראה שעד סוף השבוע כבר יודיעו את זה. השנה בתשעה באב אנחנו כבר נאכל זה שלמים וקורבנות בבית המקדש בירושלים. הפוך, הימים האלה יהפכו לששון ושמחה. אז בתשעה באב חייבים, כל מי שיודע לרקוד טוב צריך להתכונן לקראת הריקודים שיהיו בתשעה באב השנה בבית המקדש. בפרט כל הבחורים הצעירים שיש להם כוח, יש להם ארץ, אז הם חייבים לעשות הכנות, לשמור על כושר טוב, לא להתעייף יותר מדי, צריך לשמור את כל הכוחות לתשעה באב השנה, בעזרת השם, שנזכה לראות את זה בעינינו. אז הגנני שנעלם, הגן שנפסד והגנני שנעלם, זה מרמז על זמן הגלות. זמן הגלות שהשנה הזאת, שהיא האחרונה בעזרת השם, 1947 שנים. ואז המדינה יורדת, המדינה שיורדת למציאות שרבנו מספר בסיפור, למעשה זה אנחנו, זה עם ישראל בעצמו, שעכשיו אנחנו נמצאים בגלות. והקבצן החירש בא לתקן את הגלות. הוא בא לעזור לנו, שאנחנו נוכל לעשות את העבודה הנכונה, כדי לזכות לקבלת פני משיח צדקנו. לכן הקבצן החירש הוא בעצמו הצדיק האמת, שעוזר לנו לתקן את כל ענייני הגלות. כי הגלות, יש סיבות שגרמו לגלות. ואנחנו לא יודעים לזהות תמיד ולברר, להצביע בדיוק על הנקודה המדויקת, מדוע יש גלות. אנחנו צריכים שיבואו ויעזרו לנו להבין, מה עכשיו אנחנו בגלות, אנחנו רוצים לתקן את הגלות. מה אנחנו צריכים לעשות כדי לתקן את הגלות. לכן כל העניין של הקבצן החירש שמגיע אל המדינה, זה מרמז על הצדיק האמת שבא ומתגלה אלינו כדי לעזור לנו לתקן את השורש של הגלות. כי חז"ל אומרים לנו, כמה שאנחנו נסתכל על העולם, ובדור שלנו אנחנו כל הזמן רגילים לשמוע חדשות, קיבלנו את השכל, זה נקרא השכל המערבי, השכל ההגיוני. אז יש שכל של העולם. למה עם ישראל בבעיות? כי אולי נתניהו לא מתנהג בסדר, אולי קודם התנהגו לא בסדר. גם מאז שבחרו את אובמה בכלל יש בעיות, כי אובמה הוא לא לטובתנו. אז בבחינה הזאת, במישור הזה, אפשר להתחיל לדבר עכשיו ולגמור עוד 4-5 שנים. לנתח את הדברים, זה כל הפוליטיקה. אבל חז"ל אומרים, איך חז"ל קוראים לזה? זה הגדרת החדשות על פי חז"ל. חז"ל אומרים שלפעמים זה מילתא דבדיחותא, לפעמים זה מילתא דשטותא. אם אתה מכוון לספר בדיחות, אז מותר, אז אתה מספר בחדשות בדיחות. האם אתה חושב שזה רציני, אז אתה אומר מילתא דשטותא. אז זה הכל שטויות. מדוע? מכיוון שזה הכל דמיונות והבלים. זה הכל תלוי בנו, ושאנחנו נזכה לדעת את הנקודות הנכונות, שאנחנו צריכים לעבוד ולתקן אותן. שנזכה לדעת את הנקודות הנכונות, אז אנחנו נראה שהכל יתהפך. אנחנו רואים, בעיניים שלנו אנחנו רואים דמיונות. אז הכל דמיונות. זה בכלל, המציאות היא אחרת לגמרי. לכן אנחנו צריכים שהקבצן החירש, שזה סוד הצדיק, יבוא ויגלה לנו באמת למה אנחנו בגלות. והוא מגלה לנו גם למה אנחנו בגלות בכלליות, וגם מהי הגלות הפרטית של כל אחד מאיתנו. איך לתקן גם את הבחינה של הצמצום, של הצער, של האיסורים שעוברים עלינו, וגם איך לתקן בכלליות. ואז הקבצן החירש נכנס למדינה, אומר, ובאתי וראיתי שבאים אנשים, ופה הוא מתחיל לספר הקבצן החירש כיצד הוא מתקן את המדינה. אז הוא אומר, באתי ונכנסתי אל המדינה, ונכנסתי לאיזה עיר, והתחלתי ללכת שם, וראיתי שבאים אנשים ואומרים איזה דבר על הצע, ואחר כך מתקפצים עליהם עוד איזה בני אדם, עד שנעשה איזה קיבוץ, התקפצות של אנשים, ואומרים איזה דברי הלצות, ומחייכים וצוחקים, והתאתי אוזן, ושמעתי שמדברים ניבול פה, וזה אומר דברי ניפול פה, וזה אומר בדקות יותר, וזה שוחק וזה יש לו ענה וכיוצא. אחר כך הלכתי לעיר אחרת, וראיתי ששני בני אדם מריבים זה עם זה, מחמת מסע ומתן. היה איזה מחלוקת בין שני סוחרים. הלכו לבית דין, אומר, והבית דין פסק, מה שפסק, אז הם אמרו שהם לא מרוצים מהבית דין הזה, הלכו לבית דין אחר.
וכן הלכו לבית דין השלישי, וכל פעם היו רבים ומתקוטטים, עד שראיתי שכל העיר מלאה מבדי דין. כל כך הרבה בתי דין היה שם, למה? כי כל אחד לא מרוצה, הולך מבית דין לבית דין. הסתכלתי שם, אומר הקפצן החרש, ראיתי איך קורה כזה דבר, מחמת שאין שם האמת. שזה מתה את הדין וזה נושא פנים, וכל זה למה? מכיוון שהם מקבלים שוחד, אז על כן אין בהם אמת. לכן ראיתי שהתקלקל שם כל עניין המשפט. אחר כך הלכתי ובדקתי עוד, ספר הקפצן החרש, וראיתי שהם מלאים ניוף ממש, ויש שם ניוף הרבה עד שנעשה כיתר אצלהם. אחרי שכל זה ראיתי, אמרתי להם, בשביל זה איבדתם את הטעם, את הריח ואת המראה. זה הסוד שנאבד לכם הגנני, והגן עכשיו נחרב, זה בגלל השלוש סיבות האלה. הבא הקפצן החרש וגילה להם את זה. ונתבונן קצת מה אומר להם הקפצן החרש, מה הוא גילה. אומר, בהתחלה הוא אומר הקפצן החרש, ראיתי שבדיבור יש ניבול פה. וזה אומר את זה בדקות. פירוש הדבר שהניבול פה לא היה בהכרח ניבול פה גס, שכולם מרגישים את זה. כי הרבנו מדגיש שבהתחלה הקפצן החרש לא שמע שיש בזה ניבול פה. הוא אומר, איתתי אוזן, הקשבתי טוב טוב למה שהם אומרים, הרגשתי שיש בזה ניבול פה, ואחר כך ראיתי שהם אומרים את זה בדקות גדולה, עד שכמעט אי אפשר להבחין בזה. ולאחר, אז הוא אומר, זה הדבר הראשון שצריך לתקן. לאחר מכן ראיתי שאין שם האמת, כי יש שם שוחד, והשוחד יעבר עיני חכמים, על כן אי אפשר לראות את האמת. והנקודה השלישית שראיתי, שהם מלאים ניאוף, והם כל כך הרבה ניאוף יש שם, עד שהם כבר לא יודעים שזה בכלל אסור. הכל נעשה אצלם כיתר. הקפצן החרש גילה שיש שלוש נקודות. שלוש נקודות שיש במדינה הזאת, שזה סוד כל הגלות, אומר להם הקפצן החרש. כל מה שאתם איבדתם, את כל ההשפעות הרוחניות, ונאבד לכם הצדיק, הגנני נאבד לכם, זה מחמת השלוש נקודות האלה. ואומר פה רבנו מלמד אותנו דבר מאוד עמוק. אנחנו יודעים שיש הרבה בעיות שאנחנו צריכים לתקן. אבל רבנו אומר לנו שלוש נקודות שורשיות. שהשלוש הנקודות האלה, אם אנחנו נזכה לעבוד על השלוש נקודות האלה, ולתקן אותן, אז על ידי זה יתוקן כל המידות הרעות וכל התאוות. הכל כלול בשלוש נקודות האלה. הנקודה הראשונה שרבנו מזכיר, זה נקודה שקשה מאוד הרבה פעמים להבחין בזה. לפעמים אדם עובר איזשהו דבר, איזשהו אומר איזה מילה, איזה משפט, אומר איזשהו דיבור, והוא לא יודע שהדיבור הזה בעצם זה דיבור שיש בו פגם. מה הכוונה? קצת נתבונן בדבר הזה. מה הכוונה? אם אדם מדבר שקר, או מקלל, או אומר לשון הרע, זה אנחנו מבינים שבוודאי שזה דיבורים אסורים, ודיבורים שגורמים מאוד לפגם. אבל רבנו אומר, זה לא מתחיל אצל האדם מדיבורי שקר, מדיבורי לשון הרע וניבול פה, אלא זה מתחיל יותר בדקות. שאדם, מה זה בדקות? למשל, שאדם אומר על מישהו, מספר על מישהו איזה בדיחה. או כאילו, כביכול, הוא אומר, מה, לא התכוונתי לשום דבר רע, אבל אתה סיפרת בדיחה על מישהו. איך אותו אחד שסיפרת עליו את הבדיחה, איך הוא מרגיש? אז מה הוא יגיד? אבל הוא לא נמצא פה. לא נמצא פה, אז הבעיה כבר, זה מתחיל להיות בעיה שנקרא בלשון חזל, אבק לשון הרע, שמדברים אחד על השני דברים שבעצם פוגעים אחד בשני, וכביכול לא שמים לב לזה. מדוע? כי זה נאמר בדקות. אז לפעמים אדם יכול להגיד לשני דיבורים כאלה שיכולים לגרום לשני עוגמת נפש מאוד גדולה, הוא אומר, אבל מה אמרתי לך? לא התכוונתי לשום דבר רע. רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. אדם צריך להתבונן מה הוא אומר ואיך הוא אומר. גם שאדם לא אומר במפורש לשון הרע או שקר או כללות, גם אם כל זה, תשים לב איך אתה מדבר. תשים לב שיש תיקון ועדינות בלשון. התורה אומרת לנו, התורה מלמד אותנו על בהמות תאורות ובהמות טמאות. אז איך זה כתוב בתורה? כתוב, והבהמה אשר היא לא תאורה. למה אשר היא לא תאורה? תכתוב הבהמה הטמאה. שימו לב כמה מילים נוספות התורה אמרה, אשר היא לא תאורה, ארבע מילים. וכל זה היית יכול להגיד במילה אחת, הבהמה הטמאה.
חזל שואלים את השאלה הזאת, למה התורה שינתה? למה התורה שינתה? אומרים חזל, התורה שינתה כדי ללמד אותנו לימוד גדול מאוד. כמה שאדם יכול לתקן ולהתרחק, אפילו ממילים, אם יש לך אפשרות, אפילו להגיד את אותו עניין, יכול להיות שאתה אומר אפילו דבר מאוד חשוב, שצריך להגיד אותו, אבל תשתדל להגיד אותו במילים חיוביות וטובות, ולא במילים שליליות. אפילו המילים השליליות, הם גם כן, זה התורה מלמד אותנו, צריך להשתדל להתרחק מהם. כל זה למה? מכיוון שהדיבור זה כוח גדול מאוד. זה לא כמו שאנחנו חושבים, האדם מדבר והכל בסדר. זה לא כך. הדיבור עושה רושם גדול מאוד בלב האדם, בנפש האדם, ובלב ובנפש השומעים אותו. לכן אדם יכול לספר סיפור, ויכול לספר, ויכול להיות שצריך לספר את הסיפור הזה. העניין הוא כזה שצריך לספר את זה. איך שהוא יספר את זה, והמילים שבהם הוא ישתמש, זה יכול להשפיע מאוד על כל הרוחניות שיש בתוך הסיפור הזה. לכן, רבנו מלמד אותנו פה, שצריך להתחיל להתבונן איך אנחנו מדברים. איך לא לפגוע, דבר ראשון, לשים לב, כמובן, זה עבודה. זה אי אפשר ביום אחד לתקן את זה. אבל להשתדל, כשאנחנו מדברים אחד עם השני, להשתדל לא לפגוע אחד בשני. דוגמה, מבקשים ממישהו משהו, תגיד לו, בבקשה, ואתה יכול להשתמש במילה מכילה. אנחנו לא יודעים עד כמה זה משפיע הדברים האלה. סיפר לי לפני כמה חודשים, סיפר לי יהודי, ידיד טוב שלו, אמר לו משפט אחד שפגע בו. הוא אומר, 3 שנים אני הולך עם המשפט הזה, ואני לא יודע איך להגיד לו את זה, אני לא יודע איך, לא כל כך נעים לו, וזה לא היה בדיוק דבר פוגע, אבל בוודאי שאותו אדם שאמר את המשפט הזה, הידיד שלו, בוודאי שלא התכוון לשום דבר. רק הוא אמר את הדברים בצורה פוגעת, 3 שנים הוא הולך וסוחב את זה בלב שלו. לכן רבנו אומר שיש, צריכים לדעת, הדיבור שלנו זה דיבור שפועל דברים גדולים מאוד. בדיבור שלנו יש קדושה גדולה. יהודי שמדבר, הדברים עושים רושם גדול, זה לא דברים פשוטים. ורק מה? הם ברובד, ברמה נעלמת מהעיניים שלנו. לכן אנחנו לא רואים עד כמה זה משפיע. האדם צריך ללמוד לעדן את הדיבור שלו. לפעמים, אתה אומר לחבר, אתה אומר בתוך הבית, במשפחה, הבעל לאישה, אישה לבעלה, הורים לילדים, הסגנון, הדרך של הדיבור, הם קובעים הרבה מאוד בכל מה שיהיה, כל האווירה וכל ההרגשה שתהיה בבית. כשלומדים לדבר בדרך של כבוד, בדרך של עדינות, אז זה יכול לשנות דברים גדולים מאוד בתוך המציאות. וראינו, בעינינו ראינו כמה פעמים אנשים נמצאים בתוך מחלוקת ומריבה, ושניסינו לבדוק מה השורש, השורש היה רק דבר אחד, הם לא דיברו מספיק בכבוד זה עם זה. זה הכל. זה כל מה, מכאן זה הכל התחיל. אנשים נפגעים, ולפעמים האנשים שנפגעים אפילו לא שמים לב, לא יכולים להגיד את זה, לא יכולים להצביע על הנקודה הזאת, וזה גרם אצלם מרירות, המרירות גרמה פתאום מחלוקת על השני, ומפה כבר עולמות התהפכו. והכל התחיל בעצם מסגנון, מדרך של דיבור. לכן רבנו אומר, התחלת הקלקול זה התיקון של הדיבור. התחלת התיקון זה להתחיל לתקן את הדיבור. כאן, שם זה התחיל הקלקול, ומשם צריך להתחיל לתקן את זה. הדבר הראשון זה ללמוד לדבר בערכה, בכבוד, אחד לשני. זה להיזהר, להשתדל. כמובן זה לימוד גדול, זה לימוד גדול, אבל צריך להשתדל מאוד לראות איך אני לא פוגע בשני בשעה שאני מדבר איתו. כי לפעמים אדם אומר דבר אמת, צריך להגיד אותו, דבר אמת שצריך להגיד אותו. אתה לא אומר את זה בדרך הנכונה, אתה לפעמים יכול להוריד את הראש לשני. רק לא מצד תוכן הדברים, מצד הדרך שאמרת את הדברים. ואני רוצה להגיד משהו מניסיון, שכמה בעיות ראינו בשלום בית, שהשורש שלהם, רוב הבעיות בשלום בית, השורש שלהם מתחיל אר ורק בדרך דיבור, בסגנון הדיבור. זה עושה כמו פצצות בתוך הבית. עושה הרבה בעיות של שלום בית. זה נקודה ראשונה בזה. יש עוד נקודה, זה אומר רבנו, וזה בדקות גדולה. לפעמים יש דיבורים שהאדם, הוא ירא שמיים, שומר תורה ומצוות, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, והוא מדבר עם נשים בדרך שלא צריך לדבר. החזל מלמדים אותנו, אל תרבה שיחה עם האישה.
אז לפעמים אדם יושב ומי, נעים לו עכשיו לדבר עם מישהי. מה הוא מדבר? יכול להיות שזה קופאית, יכול להיות שזה עכשיו איזו אישה שמזכירה, הוא בא לקופת חולים או לאיזשהו משרד, וכל מיני מצבים, מוצא חן בעיניו קצת בלב. השיחה איתה, פתאום הוא יתחיל לשאול שאלות בכלל מיותרות. אם הוא יתבונן בזה, מה אתה שואל שאלות? זה לא צריך את השאלות, אתה לא, באמת באמת לא שאלות מעניינות אותך. אתה רוצה להמשיך את השיחה. לא, אתה אדם ירא שמיים. אתה לא תעשה שום דבר. אתה לא רוצה לעשות פה עבירה. אתה רק רוצה להמשיך את השיחה, כי נעים לך בשיחה. אומר רבנו, תדע לך שזה גם כן פגם הדיבור. זה בדקות, אבל זה פגם הדיבור. לכן חז"ל הזהירו אותנו על הדבר הזה. אל תרבה שיחה עם האישה, שלא, גם כשאדם, אנחנו לא מתכוונים שאדם מתכוון עכשיו לעשות איזה דבר איסור או איזה עבירה. גם כשאדם לא מתכוון לעשות דבר איסור. זה רק מה? מוצא חן בעיניו, עוד דקה שתיים לדבר. אז רבנו מלמד אותנו פה שכל זה, צריך לדעת שכל הדברים האלה הם גורמים, הם מולידים, דבר מוליד דבר, דבר מוליד דבר, וככל שאדם זוכה לתקן את הדיבור שלו, זה גם, ותיקון הדיבור זה בעיקר בשתי הנקודות האלה, כבוד בין אדם לחברו, לכבד את השני בדרך הדיבור, זה דבר אחד, והדבר השני זה, אל תרבה שיחה עם האישה. פתאום, זה מישהו סיפר לי, הוא אומר, אני אדם ירא שמיים, יש לי שלום בית, אני חס ושלום, לא אלך. הוא אומר, אבל פעם אחת, אני פתאום שומע את עצמי. זה היצר הרע, דק. הוא אומר, אני שומע את עצמי, אומר לקופאית, כמה עולה הבטיחים, כמה עולה הגבניות, פתאום הוא מתעניין בכל המחירים בחנות. עוד 4-5 דקות הוא נשאר לדבר איתה עכשיו על כל החנות הזאת, על כל הדיבורים של החנות. אז אחר כך הוא אמר לי, בעצם, אז תפסתי את עצמי. מה אכפת לי עכשיו כמה עולים הבטיחים? זה באמת לא אכפת לי כמה עולים הבטיחים. רציתי לדבר איתה. לא רציתי יותר שום דבר לעשות. עוד 5 דקות שיחה ואני הולך הביתה. צדיק יסוד עולם. אז זה, על שתי הנקודות האלה, רבנו אומר, מפה מתחיל הקלקול אצל האדם. מדוע? כי כתוב הרבה בספרים הקדושים, שהדיבור, צריך לדעת, מה שאנחנו מדברים עושה רושם בתוכנו, עושה רושם בתוך הנפש שלנו, שאדם מדבר דיבורים של אמונה, של תורה, דיבורים חיוביים בין אדם לחברו, אז זה עושה רושם, זה בונה את הנפש, זה מתחיל ליצור בנפש רושם חיובי. מה זה רושם חיובי? מתחיל לקבל אור של קדושה בלב. אבל אם אדם לא יודע לכבד את השני בדיבור, ואם אדם לא מקפיד על הדיבור עם נשים, איפה שלא צריך, אז זה עושה את הרושם ההפוך בנפש. וזה מתחיל להכניס בתוך האדם הרבה מאוד בחינות של היצר הרע. לכן רבנו אומר, תחילת הקלקול זה מתיקון הדיבור. צריך לדעת שהדיבור שלנו זה דבר מאוד גבוה. פועל פעולות רוחניות מאוד גבוהות. בפרט, מי שזוכה לתקן את הדיבור, דהיינו, שהדיבור שלו יהיה דיבור שעל דרך התורה, באמת ביראת שמיים, שמכבד את הזולת, ומקפיד לא לדבר דברים מיותרים שלא צריך לדבר, אז צריך לדעת שהדיבור שלו עושה רושם גבוה מאוד. הוא אומר איזה דיבור, אומר איזה בקשה, זה פועל פעולות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, והכל זה כפי תיקון הדיבור של האדם. אז זו הנקודה הראשונה שרבנו אומר שצריך לתקן. אנחנו צריכים לתקן בתוכנו את הנקודה הזאת. הדבר השני, אומר רבנו, וראיתי שאין במדינה הזאת אמת. ולמה אין באמת? מכיוון שהם מקבלים שוחד. הקלקול לאמת, היום, בהבנותינו הרבים, אנחנו רואים עד כמה התקלקל האמת אצלנו, ועל כל פנים, כל יהודי שמתעורר, הוא כבר פועל בתיקון. מה זה שוחד? יש שוחד כפשוטו. פעם חשבנו שיש יחידים שמקבלים שוחד. היום כל יום מתגלים עוד ועוד פרשיות וכן הלאה של שוחד. אבל יש גם שוחד שהאדם מחמיא לשני. אז זה בסדר, אפשר להחמיא אחד לשני, לשבח אחד את השני. אבל שאדם ישים לב שהוא לא מאבד את נקודת האמת, את נקודת השיפוט של האמת שלו, בתוך הקבלת שוחד. כי צריך הרבה לבקש, הרבה להתפלל, שנזכה למשפט אמת. משפט אמת זה אנחנו לא שופטים בבתי משפט, אנחנו לא דיינים. אבל בחיים שלנו,
בחיים היום יום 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 ימים שלנו למעשה כל הזמן יש לנו את הצורך לשפוט. יש איזה בעיה בפרנסה, יש בעיה בבית, יש בעיה עם חברים, יש בעיה בשכונה, בכל מקום. האדם שופט איך אני צריך להתנהג, מה דעתי, או איך אני רואה את הדברים. רבנו אומר שהשוחד מעבר עיני חכמים, פירוש הדבר, כשאדם מקבל שוחד, הוא לא יכול לראות את האמת. אין לו משפט אמיתי. שוחד, מה זה שוחד? כשאדם מקבל שבחים ומחמאות ממישהו, והוא מרגיש שהוא צריך את זה, צריך שיקבל שבחים ומחמאות, ואז למעשה, אז רבנו אומר, יש שוחד בשבחים ובמחמאות. ואז אנחנו כבר מאבדים את היכולת שלנו לשפוט ולראות את נקודת האמת. לכן, צריך הרבה, ההצעה כנגד זה, מכיוון שכל כך התקלקל אצלנו, הראייה של האמת כבר כל כך התקלקלה אצלנו, אין כמעט הצעה כנגד הדבר הזה, אלא תפילה לשם. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה לראות את האמת. לכן דוד המלך אומר בתהילים, אורני השם דרכך, אהלך בעמיתך. דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לראות את מידת האמת. לכן, היסוד ברוחניות של שוחד, זה לא הממון, אלא זה הכבוד. שאדם צריך כבוד, שאדם מכוון במעשיו, לשם הכבוד, לשם הגדלות, למלוא כל הארץ כבודי, שאדם רוצה שיתקיים הדבר הזה, אז פה הוא צריך שוחד. מה? והשוחד הוא שהוא צריך שיכבדו אותו. ברגע שאדם צריך שיכבדו אותו, אין לו משפט אמת. צריך לדעת, אין לנו משפט אמת. ובאמת, מי מאיתנו לא צריך את זה? זה רק צדיקים גדולים מאוד, יחידים, אולי בדור שלנו יש יחידים שבאמת יצאו מהמידה הזאת. כי זה קשה מאוד מאוד לצאת מהצורך לכבוד. זה קשה מאוד לצאת מהצורך לכבוד. יש ספר של רבנו חיים ויטל, שערי קדושה. אז הוא שם כותב שהיה קט של המתבודדים. קט של המתבודדים, הכוונה צדיקים מאוד גדולים, פרושים מן העולם הזה, דבקים בקדוש ברוך הוא. אז כתוב שם, הוא מספר, שהיה חכם אחד, והחכם רצה להצטרף לקט המתבודדים. הוא הלך לאחד המתבודדים, והוא אמר לו, למד אותי את דרכי ההתבודדות. זה בחינות רוח הקודש, נבואה, השגות. אז אמר לו המתבודד, אני בשמחה אני אלמד אותך, רק תענה לי על שאלה אחת. אמר לו מה? אמר לו, אם אדם עכשיו מבזה אותך, או אם אדם עכשיו מכבד אותך, זה שווה בעיניך? החכם היה איש אמת. אמר לו, אני אומר לך את האמת? לא, זה לא אותו דבר. כשאדם מבזה אותי אני מרגיש צער, כשאדם מכבד אותי אני מרגיש שמחה, זה לא אותו דבר. אז אמר לו המתבודד, אם כך אינך יכול ללמוד את דרכי ההתבודדות. לך ותעבוד על הנקודה הזאת, שיהיה שווה בעיניך, השבח והביזיון, תוכל להיכנס לדרכי ההתבודדות. ככה כותב רבנו חיים ויטל, בספר שערי קדושה. אז זה העבודה, אולי אחת העבודות הכי קשות. שאדם יגיע לבחינה כזאת, שלא אכפת לו אם ישפחו אותו, או אם יבזו אותו, זאת אומרת ששם האדם זוכה באמת לתקן את נקודת הכבוד. לתקן את נקודת הכבוד בתוכו. מה שרבנו חיים ויטל מלמד אותנו, שאז האדם יכול ללכת ללמוד את דרכי ההתבודדות, אז הכוונת רבנו חיים ויטל זה, שאז האדם יכול להיכנס, זה נקרא, בשערים הפנימיים של הקדושה. להגיע יותר ויותר לדבקות ולאמונה שלמה, זה רבנו חיים ויטל מלמד אותנו. כאשר יהיה שווה בעיניך, השבח והביזיון. רק אנחנו כולנו יודעים כמה זה קשה שיש שווה בינינו השבח והביזיון, אבל על כל פנים צריך לדעת שזה העבודה שלנו. ותמיד לזכור, כדי לעזור לנו לא ללכת להרביץ לזה שמבזה אותנו, כי זו ההתעוררות הראשונה שאנחנו רוצים לעשות, להרביץ לשני. אז תמיד לזכור, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, שכל כללה שמקללים את האדם, כל ביזיון שמבזים את האדם, את צריך לדעת מאת השם זה, ובעולם האצילות אמרו עכשיו הרבה שבחים על האדם, משבחים אותך בעולם האצילות, האותיות של השבח ירדו דרך עולמות אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ויש שם אוויר. האותיות נתקלו באוויר, התבלבלו, הגיעו למישהו, ואותו אחד שקיבל את אותיות השבח, את השבחים למעלה, אצלו זה התקבל בצורה של קללות. עכשיו הוא רוצה לבוא ישר להגיד לך שמשבחים אותך, יצא לו מהפה קללות,
אבל באמת, באמת מה שהוא אומר בפנימיות, כל פעם שמקללים אותנו צריך לדעת, עכשיו משבחים אותנו בעולם האצילות. אז זה תמיד צריך לזכור, אם מבזים אותך או אם מקללים אותך, עכשיו ברגע זה בכיסא הכבוד מזכירים אותך לטובה. מה אתה מתרגז? תעשה ריקוד, תגיד לזה שמבזה אותך, זה שמקלל אותך, תודה רבה, איזה, תודה רבה שבשרת לי את זה עכשיו, שמשבחים אותי בעולם האצילות, עכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר עליי, מדבר בשבחי, ככה זה יורד לעולם הזה, זה בעיה של האוויר, זה כמו חללית, היא צריכה לחדור דרך האטמוספירה, אז היא מתבלבלת שמה, אז ככה האותיות יורדות דרך האטמוספירות, זה הרבה אטמוספירות, הן מתבלבלות האותיות, יורדות למישהו, יוצאות לו מהפה בצורה של כללות וביזיונות, אבל אדם חכם, זה הזוהר הקדוש אומר, אדם חכם אומר איזה עושר, עכשיו ברגע זה, ממש בשנייה הזאת, הקדוש ברוך הוא משבח אותי, מדברים עליי שבחים, אז תתחיל לרקוד, תגיד לי, זה שמקלל אותך, תגיד לו תודה רבה, גילית לי שעכשיו משבחים אותי בעולמות העליונים. ככל שאנחנו זוכים לצאת מהנקודה הזאת של הצורך והרצון של הכבוד, אז רבנו אומר לנו פה נקודה מאוד עמוקה, אז האדם זוכה למשפט אמת. לשפוט את הדברים בצורה אמיתית זה אך ורק שאדם יוצא מנקודת הכבוד. רק אז האדם יכול להתחיל לראות דברים של אמת. אחרת, יש לאדם שוחד לא מכספים. יש שוחד מכספים גם כן, שוחד של ממון, אבל יש שוחד של כבוד. כשאדם צריך כבוד, אז הוא לוקח שוחד. הוא לוקח שוחד מהאנשים. הוא כל הזמן לוקח, אנחנו כל הזמן לוקחים שוחד מהאנשים, ואנחנו גם יודעים איך לקחת שוחד מהאנשים, יש לנו כבר ניסיון בזה, ואז השוחד מעבר עיני חכמים. אי אפשר לראות, אנחנו לא יכולים לראות את האמת של העולם הזה. אז מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, מה זאת אומרת, אני אוהב כבוד, אבל לא זוכר שלקחתי שוחד מהאנשים. אמרתי לו, מה אני אזכיר לך? בוא אני אזכיר לך. שמישהו פעם אמר לך, קרה לך פעם מצב, שמישהו אמר לך איזה דבר טוב, ואמרת לו, לא שמעתי מה אמרת? מה זה לא שמעתי מה אמרת? שמעת טוב מאוד. אתה רוצה שיגיד את זה עוד פעם. אז זה כולנו נמצאים בזה, זה לא שמישהו יחשוב, אני נמצא בזה ומישהו אחר, לא, זה כולנו נמצאים בזה, וזה הבחינה הזאת, זה הבחינה של העניין, הנקודה של הכבוד זה נקודה של שוחד, הבן אומר, זה נקודה של שוחד, לכן אין לנו משפט אמת, הצדיק, הבן אומר במקום אחר, בליקוטי מוהר"ן, שהצדיק מלמד אותנו, הוא מראה לנו את אהבת הכבוד שיש בתוכנו, כדי שנזכה להתעורר על העבודה הזאת. צריך לצעוק לשם, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לאהוב את הכבוד. כי ברגע שאנחנו אוהבים כבוד, אנחנו לא יכולים לראות את האמת. זה מה שרבנו אומר, התקלקל מידת האמת במדינה הזאת. אז אי אפשר כבר לראות את האמת. וזה אחר כך רבנו אומר, והנקודה השלישית, אומר, ראיתי שהמדינה מלאה ניאוף. רבנו אומר, יש שם הרבה ניאוף עד שנעשה אצלהם כאתר. צריך לדעת, כמעט אצל כל העולם הניאוף נעשה כאתר. גם אנשים יראי שמיים, לפעמים נעשה אצלהם כאתר. היתר, נעשה כאתר זה לאו דווקא לעשות עבירות. עבירות זה בחינה אחת. אבל, כמו שאמרנו קודם, שזה עניין של ההסתכלות, העניין של הדיבור המיותר, העניין של למצוא חן וכן הלאה, כל זה זה גם נקרא ענפים של ניאוף, כל הבחינה הזאת. אבל הוא אומר, זה מקלקל את נפש האדם. הניאוף זה מקלקל את נפש האדם. בליקוטי מוהר"ן, בן אומר, אדם מאבד, כמו שהשוחד, שזה השוחד אחד זה ממון ושוחד אחד זה כבוד, זה מעבר את העיניים שלנו, אז זה גורם לנקודה השלישית, שזה בכלל מקלקל את העיניים. האדם, אנחנו לא רואים כבר שום דבר, לא רואים כבר שום דבר אמת. אנחנו רואים הכל זה, כל מה שאנחנו רואים זה דמיונות. אנחנו צריכים ללכת, לכן צריכים ללכת, לצעוק ולבקש הרבה מהצדיקים שיגלו לנו את הראייה האמיתית. העולם, מה שאנחנו רואים, זה הכל זה ההטיות. אז דבר ראשון זה ההטיות. זה קודם כל בין אדם לחברו, זה בתוך המשפחה, בינינו. אנחנו בכלל לא מבינים, לפעמים אנחנו לא מבינים בכלל מה מדברים איתנו. אומרים לנו הערה, וזה הערה הזאת, יכול להיות שעכשיו זה ירד מעולם גבוה מאוד, אנחנו נעלבים, אנחנו נפגעים, אנחנו מתחילים לריב, אבל גם בכלליות,
גם בכלליות אנחנו לא יכולים לראות את האמת. האמת מאוד מאוד נסתרת מאיתנו. אז אני אספר משהו ששמעתי השבת. עכשיו, אנחנו לא יודעים, בעזרת השם, הכל יתהפך לטובה, אבל רואים שכל העולם רועש וגועש. אז ביום שבת, זכינו להיות אצל הרב, הרב ברלנד שליטה. אז הזמין אותנו לקראת התורה. שאלינו לתורה, מישהו שאל אותו שאלה. אז מה השאלה הייתה? לא שמעתי, אבל שמעתי את התשובה. אז הוא אמר, הרב אמר, שיש פסוק, הפסוק אומר בפרשת שלח לך, שהמרגלים באו ואמרו שענקים ונפילים, הרים בצורות בשמיים, חזק וממנו, הם עוצמתיים, אי אפשר להתגבר עליהם. כלב בן יפונה בא ואמר להם, הוא אמר להם, אל תפחדו מהם, כיסר צילם. אז יש פסוק שאומר כיסר צילם. אז הרב אמר, מה זה כיסר צילם? הוא אמר, כלב בן יפונה עשה מסירות נפש, ללכת להתפלל בקברות צדיקים, אצל האבות הקדושים. הוא עשה על זה מסירות נפש גדולה. אז הוא זכה לראות, הוא קיבל עין אמיתית. והעין אמיתית הייתה כיסר צילם. אז הוא אמר להם, אתם רואים שהם ענקים. אתם רואים כמה קשה, איזה עוצמות יש להם. שר צילם, המקיפים שלהם והצלם שלהם, שר מעליהם. הם כבר לא בכלל בני אדם. ככה כלב בן יפונה אמר. כל מה שאתם רואים, הרוחניות שלהם כבר לא קיימת. אנחנו, אדם רואה לעיניים. הצדיק רואה את הפנימיות. אז הוא אמר, אין להם שום רוחניות. אז אם אין להם רוחניות, מה המציאות שלהם? אז הרב אמר, הם עכשיו דחלילים וגפרורים. ארץ כנען אז הייתה מלאה דחלילים וגפרורים. הוא אמר, תבואו, תסופו, תפילו את כל הגפרורים. אפילו אם תרצו לעשות שורה של גפרורים מהנפילים והענקים שאתם חושבים, לא תצליחו. הם כל שנייה ייפלו, הם לא יכולים אפילו לעמוד. זה דחלילים וגפרורים. כך הרב אמר. הוא אמר, כך גם הדבר עכשיו עם הערבים. הוא אמר, גם הערבים, שר צילם, כל המקיפים שלהם זה, נעלמו, הסתלקו, עכשיו הם דחלילים וגפרורים. דש זה גפרורים, החיזבאללה זה דחלילים, זה הכל זה רק דמיון, כל דמיונות. אבל העיקר הוא אמר שהעיקר להינצל מהם ומכל המרין בישין האלה, זה אומר, היהודי שזוכה ללכת בדרך של תפילה והתבודדות, אז הוא אמר, לא צריך לפחד מהם בשום דבר, רק צריך ללכת לשדה, צריך להתחזק בתפילה, אדם יכול לנסוע לקברות צדיקים, אם יוצא לו לנסוע לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, לאבות הקדושים, לרבנו, צריך להתפלל שמה, תעזור לי לראות כיסר צילם, תעזור לי לראות שהם כולם דחלילים וגפרורים. אז כי זה ההבדל שאנחנו לא יכולים לראות אמת, לכן אנחנו נבלים משמועות. זה צריך, בעזרת השם, אם יש למישהו מכיר, מי שיודע איך להגיע לביבי נתניהו, צריך להודיע לביבי נתניהו כיסר צילם, שידע, הוא מדבר, הוא מפחד מהם וכן הלאה. צריך להגיד לביבי, לא, ביבי, אם אתה תתבודד, אתה לא צריך לפחד מהם. זה כל הנקודה עכשיו רק תפילה והתבודדות. הרב אמר, כל מי שעולה בדרך של תפילה והתבודדות, אין לו מה לפחד מאף אחד מהם. אז זה, רבנו אומר, שהעיניים הן מתקלקלות. הקלקול הוא, אז פה הוא מראה להם, הסביר להם, העיר להם את נקודת האמת, איפה באמת הקלקול? אומר, סיבות הקלקול, כמו שאמרנו קודם, זה תיקון הדיבור, שהדיבור יהיה דיבור של כבוד בן אדם לחברו, דיבור של, שלא, לא, אל תרבה שיחה עם האישה, אחר כך העניין של השוחד, ואחר כך העניין של הניוף, כל מה שרבנו אומר. אבל כשזוכים לתקן את זה, אז רבנו אומר, כשאדם מתחיל לעבוד על זה, איזה תיקון נעשה? רבנו אומר, לא שהעולם מתחיל להתהפך. זה לא שעכשיו האדם מתחיל לראות מלאכים בחלליות יורדים לכדור הארץ. לא זה התיקון של העולם. רבנו אומר, העיניים שלנו מתחילות לתקן. פירוש הדבר, אנחנו מתחילים לראות את המציאות שאנחנו רואים עכשיו בעיניים אחרות, וזה עצמו התיקון. התיקון זה, הפעם מישהו אמר, שכל העניין של רבנו באומן, זה בסך הכל חנות אופטיקה. אדם נוסע לרבי נחמן, אז הוא נוסע עם סוג משקפיים מסוים, הוא מחליף שם את המשקפיים, פתאום הוא מתחיל לראות את כל העולם בדעת אחרת. מתחיל לראות את זה בצבעים אחרים. זה כבר, התיקון הדעת, זה להתחיל להבין מה באמת נעשה. ככל שאדם זוכר יותר לתקן את הדברים האלה, העיניים שלו, איך להסתכל על העולם, מתחילים להשתנות. פתאום האדם רואה, הכל זה אחרת. אתמול כעסתי על היהודי הזה, היום אני אומר לו תודה, הוא עושה לי טובות. איך שהוא מתנהג אליי, הוא רק עושה לי טובות, הוא עוזר לי להגיע לתיקון שלי. אז הוא אומר, רבנו,
ובפרט שהתחיל להתקן אצלהם האמת, וכל העניין היה שהם ימצאו את הגנני, את הגנני שהלך לאיבוד, כי הכל תלוי בו. כמו שהזכרנו בתחילת הסיפור, יש גן, הגן קיים, אבל אי אפשר לעבוד את עבודות הגן רק הגנני. הגנני, כידוע, זה מרמז על עניין הצדיק, שרק הצדיק יודע לעשות את עבודות הגן. מדוע רק הצדיק יודע? כל יהודי יודע ללמוד תורה, להתפלל וכן הלאה, אבל רק הצדיק יודע לתקן את הגן. רבנו אריה הקדוש מסביר על הפסוק, יודיע דרכיו למשה ועלילותיו לישראל. אז רבנו אריה הקדוש אומר על זה פירוש מאוד עמוק. הוא שואל מה ההבדל בין הדרכים שהקדוש ברוך הוא מודיע למשה לבין העלילות שהקדוש ברוך הוא מודיע לעם ישראל. יש שתי מיני הודעה. יודיע דרכיו למשה ועלילותיו לישראל. אז למשה הקדוש ברוך הוא מודיע את דרכיו, ולעם ישראל הוא מודיע את עלילותיו. מה עומק הדבר של הפסוק הזה? הסביר רבנו אריה הקדוש שיש הבדל בין דרכים לבין עלילות. הדרכים זה סודות ההנהגה. זה כל סדר ההנהגה כיצד הקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל מצד השורשים הרוחניים העליונים. ורק הצדיק יודע איך השורשים הרוחניים של ההנהגה. הוא יודע כל מה שנעשה בעולם האצילות, בריאה, יצירה, עד לעולם שלנו. ואז שהוא מדריך אותנו והוא מכוון אותנו, הוא לא מכוון אותנו לפי שכל גשמי, לפי הוא חכם בעולם הזה, הוא יודע את הנהגות העולם הזה, אלא הוא מדריך אותנו ומנהיג אותנו לפי מה שגילו לו ומה שהוא יודע בשורש, בסוד כל העולמות. לכן הוא לא יכול לטעות. אבל עם ישראל, גם הצדיקים שבעם ישראל, יודעים את הקדוש ברוך הוא דרך עלילותיו. מה זה עלילותיו? יש מושג שנקרא עילה ועלול, סיבה ותוצאה. העלילותיו זה העלול, זה התוצאות. פירוש הדבר, יש דרכים שהם השורשים של ההנהגה למעלה למעלה, שזה משה רבנו והצדיק האמת משיגים. יש את הענפים המתפשטים בעולם שלנו, ואנחנו יכולים ללמוד ולהכיר את הקדוש ברוך הוא דרך הענפים שמתגלים בעולם שלנו. אבל לדעת את בצורה מדויקת אי אפשר לדעת דרך הענפים. אדם יכול להיות ירא שמיים, יכול להיות תלמיד חכם, אבל אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא רק דרך הענפים. לכן יכול להיות הרבה מאוד טעויות לאדם שמכיר את הקדוש ברוך הוא רק דרך הענפים. כדי לדעת את האמת צריך ללכת לצדיק שיודע את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא דרך דרכיו, כי הוא יודע את השורשים העליונים. על פי זה מסביר רבנו אריה הקדוש שזה היה הטעות של קורח. קורח באמת היה אדם מאוד גדול, והוא ראה דברים, הוא היה בעל רוח הקודש, ובאמת היה גם נשמה מאוד מאוד גבוהה, ולעתיד לבוא, רבנו אריה הקדוש בעצמו כותב, שלעתיד לבוא קורח עתיד להיות כהן גדול, אבל באותו זמן אתה יודע, אתה מכיר את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא דרך ההתגלות שלו בעולם שלנו, זה נקרא עלילותיו לישראל, אבל משה רבנו יודע את דרכיו. אומר רבנו אריה הקדוש, משה ראה שבשורש יש כהן אחד, והשורש של הכהן זה אהרון, זה לא אתה קורח. עכשיו זה, אתה תהיה כהן, אבל כרגע הכהן למעלה למעלה זה רק אהרון. זה נקרא לדעת את דרכיו של הקדוש ברוך הוא, שבעולמות הרוחניים העליונים, רק אהרון הכהן הוא הכהן למעלה. אתה לא יכול לשנות פה בעולם הזה דבר שהוא לא כפי מה שנעשה למעלה. לכן אתה צריך ללכת למשה רבנו, לשאול את משה רבנו איך להתנהג. ואם יש לך ספקות, ויש לך מחלוקות, אתה צריך לדעת שהמשה, הצדיק האמת, הוא מדבר איתנו דברי תורה ועצות לפי דרכיו, לפי השורשים העליונים. אבל הצדיק הזה שיודע את כל זה נעלם. למה הוא נעלם? הוא נעלם בגלל שהיה את השלוש עבירות האלה, השלושה פגמים, פגם הדיבור, פגם השוחד, פגם הניאוף. ברגע שהיה את שלושת הפגמים האלה, אמרנו, הראייה מתקלקלת, אז קשה מאוד לזהות מי זה הצדיק? למי זה הצדיק שיודע את דרכיו של הקדוש ברוך הוא? לא רק זה. אומר רבנו, לא רק שקשה לזהות מי זה הצדיק, עוד שהצדיק בא ומדבר איתנו, מה נדמה לעולם, שהצדיק הזה, מה קרה לו? הצדיק הזה צריך אשפוז באברבנל, אומר. רבנו אומר, זה כתוב פה. כתוב פה בסיפורי מעשיות. והיה, רבנו אומר, שאחר כך, שהתחילו לתקן את השלושה דברים האלה, פתאום, נעשה איזה רעש במדינה, רעש רוחני, משהו קרה, ואמרו אפשר, אף על פי כן, זה המשוגע, שהולך ואומר שהוא הגנני,
וכל אחד מחזיק אותו למשוגע וזורקים אחריו אבנים ומגרשים אותו. אפשר אף על פי כן, אולי הוא הגנני באמת, והלכו והביאו את המשוגע הזה לפני הקפצן החרש. אמר להם הקפצן החרש, כן, כן, זה הגנני האמיתי. זה הגנני, זה הצדיק האמת. המשוגע הזה, זה הצדיק האמת. אבל יש פה שאלה, מדוע כולם החזיקו את צדיק האמת למשוגע? מדוע הם החזיקו אותו למשוגע? אומר רבנו, ברגע שהתקלקלה לנו הראייה, ואנחנו לא יכולים לראות את האמת, אז לא רק שאנחנו לא רואים את האמת, אלא אנחנו מתקיים בנו עולם הפוך ראינו. עכשיו בא הצדיק, ועכשיו הוא מתחיל ללמד אותנו את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו אומרים, זה שיגעון. לעשות כאלה דברים זה שיגעון. מה זה לעזוב את ארץ ישראל, לנסוע לציון באוקראינה, באיזה עיירה, באיזה עיר שכוחת אל, שאף אחד לא היה, שום יהודי לא רוצה להתקרב. מה, מי אמר כאלה דברים? זה דברי שיגעון להגיד כאלה דברים. מה, אין מספיק צדיקים בארץ ישראל לנסוע אליהם, צריך לנסוע עד לשם. ועכשיו האדם אומר, אדם עובד, או שאולי הוא לומד, אולי הוא תלמיד חכם, אולי הוא מפרנס את הבית, אז פתאום בא הצדיק ואומר, ואתה צריך לעשות כל יום התבודדות, אתה צריך לצאת מחוץ לעיר, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז בעיני העולם, כשיש את השוחד יעבר עיני חכמים, ויש את העננים על העיניים, אז רבנו אומר, כל הדיבורים האלה נראים כדיבורים של שיגעון. אם הוא לומד תורה, אז הוא אומר, מה, זה ביטול תורה. אתה רוצה להגיד לי שעכשיו אני יפסיק ללמוד תורה, ואני אלך להתבודד, אני אדבר עם השם? מי עושה כאלה דברים? איפה שמענו על כאלה דברים? או מישהו עובד, אומר, מה זה? אני עובד כל שעה עבודה, אני מרוויח 300 אלף דולר בכל שעת עבודה. מה אתה רוצה, שאני אבטל 300 אלף דולר בשביל לדבר עם הקדוש ברוך הוא? מה עם הבית? האישה רגילה שכל יום אני אביא לה 300 אלף דולר כפול 8, פתאום אני אביא לה את זה כפול 7, זה בעיות שיש לו בית, זה ירוס את הבית. אז כל הספרות האלה, זה הכל בא מצד קלקול המשפט, שאדם לא יודע, כל הברכות, כל השפע, הכל יורד לעולם, מזה שאתה הולך ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז לכן, זה, הצדיק האמת נראה כמשוגע בעיני העולם. כי הוא יודע להגיד לנו את הדברים מצד שורש כזה עליון, להגיד לנו את זה ממקום רוחני כל כך גבוה, שנראה בעינינו, כל הדברים זה, בעיניים שלנו זה נראה כעיוות הדברים האלה. אבל כשמתגלה הקפצן החרש, אז הקפצן החרש מלמד אותנו לתקן את הפגמים בתוכנו. כשמתקנים את הפגמים בתוכנו, מתגלה הצדיק שיודע את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. כשהצדיק שיודע את דרכיו של הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, אז למעשה זה הגאולה השלמה. אז מישהו שאל, הרי כל הסיפור של הקפצנים זה צדיק האמת. אז הקפצן החרש זה צדיק האמת. אז מי זה הגנני? אז הגנני זה גם הצדיק האמת. מה ההבדל בין הקפצן החרש לבין הגנני? אבל באמת זה נכון, התשובה היא שבאמת שניהם זה הצדיק. אבל יש שתי בחינות בצדיק. יש בחינה בצדיק שמכין אותנו לבוא לקראת הגילוי. שאומר לנו עצות בתוך ההסתרת פנים, בתוך החושך, הוא יורד לתוך החשיכה, זה הקפצן החרש, שיורד לתוך החשיכה שבה אנחנו נמצאים, כדי ללמד אותנו מה אנחנו צריכים לתקן. ואז כשאנחנו מתקנים את זה, אז מתגלה לנו הצדיק האמת בהתגלות, בגילוי, שזה בעזרת השם, בעזרת השם עד סוף השבוע, היום יום שלישי, ביום שבת זה י' זין בתמוז, עד י' זין בתמוז זה יתגלה. הגנני יתגלה, זה משיח בן דוד, הוא יתגלה, ויגל את כל העולם. אז הרבנו זה הצדיק האמת, המשיח זה צדיק האמת. הכל הבחינה שהם מלמדים אותנו איך לגלות את זה. אומר, פה למדנו דבר מאוד עמוק, שבאמת עניין של תיקון הגאולה, זה לא כמה פצצות אטום, אנחנו יהיה לנו, ואם אובמה יהיה בסדר. כל תיקון העולם, הכל תלוי בנו, בתיקון הפרטי שלנו. זה ללכת, כמו שרבנו אומר, ללכת לתקן את הדיבור, לתקן את העניין של הכבוד, שזה העניין של השוחד, לתקן את העניין של הניאוף, וכל זה לעשות את זה בדרך שרבנו מלמד אותנו. התפילה, הצעקה, הרצונות הטובים, המחאה וכן הלאה. אבל הקושי הרבה פעמים, אצל כל אחד מאיתנו, לכל אחד יש את הקושי שלו לקבל יותר ויותר בעומק הלב ובעומק הנפש
את הדעת האמיתית של הצדיק. צריך לדעת, גם אנשים ששנים זוכים ללכת בדרך של רבנו, במקום שבו הם נמצאים, תמיד יש קושי לקבל את זה. ולכן צריך כל הזמן את התפילה ואת ההתבודדות, שנזכה להשיב אל הלב, להשיב את הלב. וזה מתקן את המלכות של הקדוש ברוך הוא. מה שבאמת מגלה את מלכות השם בעולם, זה כפי כמה שאנחנו נתקן את עצמנו. ואז אנחנו נראה איך שכל העולם מתבטל לעם ישראל. עכשיו הגויים הם ממש מסכנים. אתה צריך לדעת למה הם, עוד מעט הם נכנסים למלחמות. אתם יודעים למה הם נלחמים? למה? חושבים בגלל שאולי אלה לא אוהבים את אלה. אבל באמת הם למה הם נלחמים? אז הרב אמר, בשבת הוא אמר למה הם נלחמים. הם מרגישים שהקדושה הולכת ומתגברת בעולם, כי עם ישראל בא רק לתקן את העולם משוחד ומתאבות. רק, זה התפקיד שלנו, תקן את העולם משוחד ותאבות. כל החיות שלהם זה רק שוחד ותאבות. לכן הם מדברים נגדנו. מה הם רואים? הם רואים שאנחנו הולכים לקחת מהעולם את השוחד ואת התאבות. את התאבת ממון, את התאבה הידועה. לכן הם נכנסים ללחץ. מה שהאום מדברים עלינו, כל העולם מדברים עלינו, זה לא בגלל הפשט של הדברים. ארץ ישראל זה מדינה קטנה, מה הם צריכים? אין פה שום דבר מיוחד. יש הרבה דברים בכל העולם. מה הם צריכים? הם כועסים עלינו שאנחנו לוקחים עכשיו את התאוות ואת הממון ואת הכבוד מן העולם. הם מרגישים את זה. היו לא חז אליהם, אז עליך חז אליה. הנשמות שלהם, הבחינה שיש להם, מרגישה שעם ישראל. לכן השנאה שלהם אלינו, זה בגלל שאנחנו הולכים לקחת מהם את כל החיות שלהם. עכשיו, הם לא יודעים מה זה חיים אחרים. הם יודעים חיים. החיים זה גימטריה, תאוות, כבוד, ממון וגאווה. זה לא יוצא אותו גימטריה, אז אפשר לסדר את זה. זה לא בעיה לסדר את זה. נעשה חטא, כפל י, כפול י, כפול י, נגיע שזה אותה גימטריה. אבל צריך לדעת, אצל הגויים, חיים זה שווה תאוות, כבוד, ממון וגאווה. זהו, הם לא מכירים מושג אחר של חיים. זה מה שהם מכירים. לכן הם מקפידים עלינו, הם כועסים עלינו. הם אומרים, מה אתם עושים? אז הרב אמר שזה מה שבילעם שלח לבלק, לפרשת השבוע. בילעם אמר לבלק שהוא ראה שהוא לא יכול לקלל אותם, רק לברך אותם, הוא שלח מכתב. אחרי שהוא ברח, אז בילעם שלח מכתב לבלק, הוא אמר לך, תדע לך, העם הזה הולך להרוג אותנו לגמרי. אז בילעם שלח לו מכתב, למה? הוא אומר, הם הולכים לקחת את כל התאוות מן העולם. אלה אנשים שלא אוהבים תאוות. עם ישראל נלחם נגד תאוות וכבוד, כל החיות שלנו זה רק תאוות וכבוד, הם הולכים לבטל אותנו מן העולם. אז הרב אמר, לכן כל העולם עכשיו קמים כנגדנו, כי הם מרגישים שזה כל מה שאנחנו רוצים לעשות. אבל צריך לדעת, שאנחנו, ברגע שאנחנו נזכה באמת להתחזק בזה, אז אנחנו נוכל לגלות לגויים שבאמת יש עניין אחר לגמרי. הם לא יודעים את זה, אין להם מושגים. יהודי יודע שיש אור של השם, יש אור של שכינה, יש אהבת השם, יש דבקות בקדוש ברוך הוא. גוי לא יודע שיש כזה דבר. בשבילו זה דבר נעלם. הוא לא יודע. לכן הוא אומר, אם יקחו את התאוות, אנחנו נמות. אז לא, אנחנו לא זה. אנחנו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לבטל את הכבוד, את התאוות, את כל הגאווה מתוכנו, ועל ידי זה יתבטל מן העולם, ואז יתגלה לגויים שבאמת יש עניין אחר לגמרי לחיות. ואז הם יעשו תשובה. והתשובה הזו הם ישלחו ג'מבויים מלאים בשטרות של 100 דולר. יורו ו-100 דולר, הם ישלחו לפה מטוסים, וכל אחד ילך לשדה, יתבודד, ויצליחו לו זה, סקים של ממון. כל אחד יצא מהשדה עם סקים של ממון. אז זה מה שמתגלה שהגנני, שזה המשוגע, שחשבנו שהוא משוגע, זה הגנני, זה המשיח באמת. ופה, כמו שאמרנו, רבנו מלמד אותנו להתבונן בנקודת האמת. בנקודת האמת זה ההתבטלות למלכות השם, להתבטל לקדוש ברוך הוא. לדעת שהדרך שרבנו אמר, התבודדות זה מעלה עליונה עולה מן הכל. הדרך של התפילה וההתבודדות זה הכל כדי שנזכה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלנו, בתוך החיים היומיומיים שלנו. לא נלך אחרי דמיונות, אחרי אבלים, דרך אחרי שטויות, אלא באמת נבין שכל העולם מדבר איתנו את מלכות השם.
זה מתלבש בחברים שלנו, בהורים שלנו, באישה שלנו, בילדים שלנו, זה מתלבש בנתניהו, מתלבש בפוטין, אפילו פוטין זה מתלבש בתוכו. זה, הכל מתלבש, בכל העולם זה מתלבש, רק שעכשיו הקדוש ברוך הוא דוחק בנו. נגיד בזה עוד נקודה אחת, עוד נקודה אחת, יש, כתוב ב... כתוב ב... הרמח"ל מסביר יסוד מאוד עמוק בכל העניין של חטא המרגלים. אומר שהמרגלים ראו, ראו בדרך אמיתית שמצד העבודה של לכבוש את ארץ ישראל, יש עבודה מאוד קשה. עכשיו, המסביר הרמח"ל, וזה כל המפרשים, שבאמת הם ראו ראייה אמיתית. הם באמת ראו ראייה אמיתית. אם אנחנו, אם מוטל עלינו לעשות את העבודה של לכבוש ולקדש את ארץ ישראל, עדיין יש מיניות גדולות ועצומות מאוד על הדבר הזה, ואנחנו לא יכולים, אנחנו עדיין לא במדרגה רוחנית שאנחנו יכולים לעשות את זה. וכלב בן יפונה השיג שיש פה טעות. בזכות המסירות נפש שלו, הוא השיג שיש פה טעות. מסביר הרמח"ל, בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל, מסביר הרמח"ל מה עומק הטעות שהייתה למרגלים. שיש פה נקודה מאוד עמוקה. אומר הרמח"ל, יש, הקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל בכלליות בשתי הנהגות. שתי הנהגות נקראות יש ועין. וזה מה שעם ישראל שאל, על ההנהגות האלה, עם ישראל שאל, היש השם בקרבנו עם עין. בפרשת בשלח, מיד כתוב אחרי זה, התבלבלתם אם יש השם בתוכנו עם עין, מיד ויבוא המלך. מסביר הזוהר הקדוש, מה זה שתי ההנהגות שנקראות יש ועין? שזה עם ישראל שאל, האם השם מנהיג אותנו בהנהגה של יש ובהנהגה של עין? והזוהר אומר, יש הנהגה שהאדם מצד עצמו צריך לעשות את ההשתדלות לתקן את העולם. האדם צריך למסור את הנפש, לתקן את העולם. אבל יש הנהגה, זה נקרא הנהגה של יש. ויש הנהגה של עין, יש מצבים שהאדם צריך למסור את הכל לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, לא אכפת לי שום דבר, אני לא מבין שום דבר, אני מוסר את הכל בידי הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו נדע את הבירור הזה? הצדיק מגלה לנו באיזה הנהגה אנחנו צריכים ללכת. האם צריך ללכת בהנהגה של יש, ולמסור את הנפש ולעשות את העבודה, או לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, כל העבודה שלי זה רק ללכת לשדה, לעשות שירים, שירות ותשבוחות, לשיר ולרקוד לפניך, ומי שקשה לו לשיר בלי טייפ, שיקח טייפ או גיטרה וילך לשיר בשדה. ועכשיו זה הכל תלוי רק בזה, כל הגאולה. לא, אולי אתה צריך לעשות השתדלות, אז אנחנו לא יודעים, צריך לעשות השתדלות או רק שירות ותשבוחות בשדה, אנחנו לא יודעים לעשות את הבירור הזה. אומר הרמח"ל, הצדיק יודע לגלות לנו. אומר הרמח"ל דבר מאוד עמוק, מתי נקבע שאנחנו צריכים דווקא ללכת בדרך של יש, או מתי אנחנו צריכים ללכת בדרך של עין. אומר הרמח"ל, חידוש מאוד גדול, הוא אומר, כשאבונות ישראל מתגברים, כשהאבונות של עם ישראל מתגברים, ויש לנו כתרוג גדול, אנחנו כבר לא יכולים לתקן את העולם בגלל האבונות שלנו. ואז שאנחנו לא יכולים לתקן את העולם בגלל האבונות שלנו, מיד אנחנו צריכים לעלות להנהגה אחרת לגמרי, הנהגה חדשה, שנקראת הנהגה של עין. אתה לא יכול לתקן את העולם, למה? אין לך זכות. אין לך זכות לתקן את העולם, כי יש לך אבונות. אז אתה לא יכול, אתה כבר לא יכול להיות בבחינת, לבחור בטוב של תיקון העולם, אז אתה לא יכול לתקן את העולם, לך לצדיק שיגלה לך שאתה לא יכול לתקן את העולם, והוא יגיד לך מה לעשות. מה הוא יגיד לך מה לעשות? תיקח, אם אתה יודע לנגן, קח גיטרה. אתה לא יודע לנגן, תיקח טייפ, לך לשדה, תתחיל לרקוד, תגיד לשם, אני כבר כזה מקולקל שאני לא יכול לתקן שום דבר. תתקן אתה את כל העולם. תתבטא לקדוש ברוך הוא. אומר הרמח"ל, את זה המרגלים לא הבינו שהם היו בבחינת עין. מדוע הם היו בבחינת עין? עם ישראל, בגלל שהיה חטא העגל לפני זה, אתם כבר לא יכולים לתקן את העולם. תתבטלו למשה רבנו, תתבטלו לצדיק. במקום לפחד, אז היה תשעה באב. למה צמים בתשעה באב? למה בוכים בתשעה באב? כי באותו תשעה באב לא רקדו. אם היו רוקדים באותו תשעה באב שבאו המרגלים, אז היינו רוקדים כל הדורות בתשעה באב. השנה גם השנה נרקוד בתשעה באב. אני מקווה מה שהיה עד השנה. אז אומר הרמח"ל, העומק הטעות של עם ישראל היה שהם חשבו שעליהם מוטל לכבוש את ארץ ישראל. וכלב בן יפונה זה הוא זכה להשיג בזכות המסירות נפש שלו, שזה לא מוטל עלינו. מוטל עלינו רק לשיר, לרקוד, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה מלך, אתה עושה את הכל, ובזה היו מתקנים את כל העולם. ככה אומר הרמח"ל. זה חידוש עצום מאוד, הדבר הזה.
היום אנחנו בדור שברוך השם כבר התגברו כל כך ההבנות, אנחנו כבר לא יודעים, ישאלו אותנו ברוחניות איפה צד ימין, איפה צד שמאל, אנחנו לא יודעים. ההבנות התגברו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו בתשובה, אבל יש הרבה ההבנות בעם ישראל, לכן אנחנו, זה מה שמגלה לנו הגנני, והצדיק האמת מגלה לנו, וזה מה שרבנו צעק, שהוא אמר שעכשיו עיקר הדרך והתיקון זה, זה אך ורק על ידי, שעיקר הדרך והתיקון זה רק על ידי התפילה, התבודדות, אדם הוא תיקון הכללי, תהילים, מתבודד, מדבר עם השם, ומתי שאפשר גם להשתדל מאוד לשיר. השם אוהב שיהודי שר, אפילו אם אתה לא שר יפה, יכול להיות שאשתך אומרת לך, אל תשיר, אתה מזייף. לא, לאשתך אתה מזייף, אבל השם זה בסדר. השם יעשה צירופים עם הזיופים שלנו, הכל עולה למקום מאוד מאוד גבוה ומתוקן. אז כל זה, זה הסוד של הגנני שהוא נראה משוגע. מה זה המשוגע? מה זה בעומק הדבר? מגלה הנהגה הפוכה. הכל מגלה הנהגה הפוכה. ואם נתבונן מהעניינים הכלליים, אפשר ללמוד גם על הפרט וגם בדברים רוחניים יותר. אם נשים לב, כל מה שמשתדלים היום לעשות בעולם, בבחינת השתדלות, לא מצליח. היום, תשימו לב, כל האדם, היום רוב בני האדם, ככה, מסתובבים בלי כסף, אבל ברגע שהם צריכים את הממון, פתאום מישהו הכניס להם את היד לכיס, שם להם שם קצת כסף, בדיוק יש להם למה שהם צריכים. אדם רוצה לעשות איזה עסק, היום זה מאוד מסוכן ללכת לעשות, הכל מתהפך. מדוע? כי כמה שאנחנו משתדלים לעשות דברים, בהלכה למעשה, אנחנו רואים, לא מצליח, לא הולך לנו, לא הולך. מדוע? כי אנחנו צריכים, זה רמזים, זה הכל רמזים, שאנחנו צריכים לעלות מההנהגה של יש להנהגה של עין. זה מה שהרמח"ל אומר. ההבנות גברו, אז יותר ויותר דורשים מאיתנו היום את היסוד של ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. היום אדם רוצה להצליח, צריך לעשות התבודדות, חייב להתפלל, צריך לנסוע בראש השנה לרבנו, ולהשתדל גם לשיר. השירה זה מאוד חשוב, שירים וניגונים. אז הרב אמר בשבת, שכל המלחמות, הכל יהיו, נבטל את כולם על ידי שירים וניגונים. כמה שנזכה יותר לשיר שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, מתי? בשדה, שירי שבת, שנפגשים ביחד, ושמחים. אז השירות והתשבחות הם אלה שמבטלים את כל הקליפות שבעולם. אנחנו, כוונתנו הפנימית היא למסור את המלכות לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאין לנו שום זכות, אנחנו לא רואים לשום דבר, אבל אתה לא רוצה לגאול אותנו רק כשיש לנו זכויות. החידוש של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לגאול אתכם גם כשאין לכם זכויות. זה נקרא אהבה שאינה תלויה בדבר. הוא לא אוהב אותנו רק כשיש לנו זכות. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם כשאין לנו זכויות. ובדרך אגב, הקדוש ברוך הוא בכלל לא מסתכל על העבירות של עם ישראל. שמעתם פעם כזה חידוש? אז אם נגיד שהקדוש ברוך הוא לא מסתכל על עבירות ישראל, אם היינו אומרים, איזה צדיק אמר, אז מה היינו אומרים? איזה צדיק אמר את זה? כן, כנראה רבי נחמן, רבי נתן, אולי איזה תלמיד של רבי נתן. אז ראינו פה בפרשת השבוע, פרשת בלק, אפשר ללמוד רשי לשבת, בפרשת השבוע. אז בלעם התחיל לברך את עם ישראל, רצה לקלל. אמרנו שיש כללות, אז זה הברכות. מה היה עם הברכות של בלעם? הברכות של בלעם היה, הוא בא לקלל, אבל הוא ידע, הקדוש ברוך הוא ידע שעכשיו אי אפשר, עם ישראל לא יכול לקבל כללות, אז הוא גילה את האמת. אז מה, הוא גילה שבעצם איך, גם הכללות זה הכל ברכות. אז מה הוא אמר? אחד הדברים שהוא אמר, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מל בישראל, השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו. מה הכוונה? מה זאת אומרת? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מל בישראל, השם אלוקיו עמו. מה המשמעות של הפסוק הזה, של המילים האלה? אז הרש"י מפרש לנו את זה. רש"י אומר, לא הביט אבן ביעקב, אומר הקדוש ברוך הוא, אינו מדגדק להתבונן בעבירות של ישראל, שהם עוברים על דתו, וגם שהם מכיסים אותו, אפילו מכיסים וממרים לפניו, אינם זז מתוכם. ותרועת מלך בו לשון חיבה ורעות. זה תרועת מלך, זה רעות. רעות המלך נמצאת בתוכנו. אז אני אומר רש"י, רש"י אומר את זה, ראינו גם כמה מפרשים של רש"י, זה ליקוטי הלכות על הפרשה. אבל זה רש"י.
יש ליקוטי הלכות גם לרשי, לא רק לרבי נתן. יש ליקוטי הלכות של רשי, ורשי אומר פה בפרשה, הקדוש ברוך הוא גם, אומר דבר ראשון, אומר שתי דברים. דבר ראשון, אין הקדוש ברוך הוא מתבונן בעבורותיהם של ישראל, ולא מדגדק עמהם, וגם שמכיסים אותו וממרים לפניו, אינו זז מתוכם. יהודי, לא משנה כל מה שיהודי יעשה, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו. היינו אחד המפרשים של רשי, יש פירוש שנקרא רשי כפשוטו. אז הוא אומר שמה, למה הקדוש ברוך הוא אינו מדגדק עם עבירות ישראל? ככה הוא מסביר. זה בשם הרד"ק. הוא אומר ככה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שבפנימיות לבבו של האדם היהודי, יהודי לעולם לא רוצה לעשות עבירה כנגדו. רק מה? יצר הרע אנס אותו לעשות עבירות. על כן אין הקדוש ברוך הוא מדגדק עם עבירות ישראל. ככה מסביר בפירוש רש"י כפשוטו, הקדוש ברוך הוא לא זז מאיתנו בשום מצב, בשום מה שיהודי לא יעשה, אפילו אם יהודי יעמוד על הראש, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו. אז היהודי, זה חז"ל אומרים, אדם הלך וטבל בזה, הלך וטבל, חס ושלום, אבל קורה, אדם טבל לנצרות, אמר אני רוצה להיות נוצרי, זה, הוא טבל עם קבלות, הוא עשה קבלות וייחודים להיות נוצרי, הוא יצא אחרי, שאל את הנוצרים, כמה טבילות אני צריך? אמרו לו שלוש, אמר שלוש? אצלנו אין שלוש טבילות, אני טובל שי טבילות, 310 טבילות להיות נוצרי, הוא יוצא אחרי 310 טבילות, הוא ישאל חכמים, נו מה אני? הוא אומר, אתה יהודי. יהודי, הקדוש ברוך הוא לא זז מתוך היהודי, לא משנה מה שהיהודי עושה. לכן, אדם שמיר ידתו נקרא יהודי מומר. אתה יהודי, רק אתה חושב שאתה, זה יהודי שחושב שהוא מומר. אבל אין כזה דבר. אז זה מה שרשי אומר, הקדוש ברוך הוא לא זז מאיתנו, ולעת השם יביא את הגאולה ברחמים וחסדים גדולים. רק נגיד משהו לסיום, כל מי שיכול להמשיך ולזכות אותנו ואת עם ישראל בהפצה, תבוא עליו ברכה גדולה מאוד על הדבר הזה, ורק אני אגיד קצת במעט, שאיזה צדיק מאוד גדול, ניגש אליי, רק אמר לי את הזה, הוא אמר, תדע לך, שמאוד מאוד מחשיבים בשמיים את העניין של ההפצה. אז כל מי שרוצה להיות נחשב בשמיים, אז שיעזור לנו, ובספר, יש את הספר הרמור? אז מי שרוצה להתחרות עם הרב, ברלנד בהפצת הספר הרמור, אז שיקח, כי הוא הולך להיות המפיץ מספר אחד. אז בינתיים זה עומד אצלו על השולחן, כל מי שנכנס נותן לו סדרים בלימוד שם, בהרמור, אז תשתדלו להשיג את הרב ברלנד בהפצה של הספר הזה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו.